رحل علاء. كان علاء نعم الابن البار الخلوق المحب. היית אבא כל כך מעורב בחיים של כולנו, ואנחנו כל כך חסרים את המילים שלך, את המבט שלך, את החיבוק שלך. ואפשר מתוך הכאב לחשוב שאנחנו לא רוצים שיהיו עוד משפחות שכולות. יש פה אנשים שסובלים, ואצלנו יש אנשים שסובלים שם, ואנחנו כולנו סובלים מהסכסוך בינינו. חשוב לזכור שיש נופלים משני הצדדים, ושלהמשיך לחרחר מלחמה ולזכור רק את החיילים הגיבורים שלנו, זה לראות רק חלק מהתמונה. משפחה שכולה היא משפחה שכולה. החיבור האמית סביב השכול והסבל המשותף לשני הצדדים אינו מובן מאליו. אולם יש הטוענים שהוא מייצר מצג שווא של סימטריה בין ישראלים לפלסטינים, שאינה קיימת במציאות. ובבקשה לכבד את הנופלים. סימטריה זה להתחיל לעשות תחרות. כן. אני לא עושה תחרות של מי השכול ומי לוחמים ומי קורבנות ומי... לא מה נראה לי שייך לה... באיזשהו שלב צריך לצאת מזה. אין סימטריה. כי באמת אנחנו הצד החזק יותר. זו החלטה מאוד מובנת לא להגיע ולשתף פעולה, גם של יהודים וגם של ערבים. ויש גם הרבה יהודים שאומרים אני לא בא לטקס, כי זה יוצר סימטריה בין חיילים שמתים כגיבורים שמגינים על מלודתם לבין מחבלים ערבים שבאים להורגנו. יש קולות מכל הכיוונים. אנחנו מציינים כאן משהו בתוך מציאות שיש יחסי כוח, ואנחנו כאן בטקס משותף, אבל עדיין יש צד חזק, וחייל הוא לא באותו מקום שנמצא פלסטיני שחי תחת דיכוי. חיי בנבלס טבען אקיד מש סהלה בלמרה, מואג'הת מע אל-אחתלאל על אל-מחאסים, לאן אל-מחאסים כתיר מתלאסקה מע אל-מדינה. ما كانت الشيء يعني صعوبه مثلا انه انك تيجي لهون وتكوني بشيء مشترك مع يعني جنود اللي هن جزء من الاحتلال يعني في... من ناحيه اجتماعيه اكيد مش يعني مش سهل يكون مقبول مجتمعيا بس انا بالنسبه لي اليوم لما بتطلع على هذه الناس وهذه الجمهره يعني بحس انه انا مبسوطه انه هذول الناس جايين عشان بيطالبوا في شيء اسمه السلام. متى ينتهي الاحتلال ويتحرر الاسرى ويعم السلام؟ באמת לאור המציאות שקיימת, עצם ההכרה בסבל אחד של השני זה משהו שהפך לכל כך חריג וכל כך לא רגיל, שבעיניי גם חשוב לציין את זה.